Give it to me, I'm worth it. Like she loves some. Smelly tits. I'm going second best. לדעתי, ימי טעמי, כי אם היא הייתה אוכלת, היא הייתה בטח ממש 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 טעימה. השם הכי מתאים לים, לפי דעתי, זה ימי. אני ככה הייתי קורא לה, כי זה מתקשר לי לים, והיא כזאת, מאמי כזאת. אני כל הזמן באה לעמוד לה, ים יש לי שאלה. אז ים, יש לי שאלה. In terms of most suitable nickname, I might say yummykins, just because you're so yummy and delicious and wonderful. זה מיריאם בעיניי. סתם, סתם, הכי נותנים לה ים. שמופי. Little Miss Sunshine. בוסטון קרים. ים, ימצי, ימצ'וק, ימסטפר, ימסטלישס, אבל אהוב עליי ביותר זה... This is yum in sign language. אמנם את המצאת את זה, אבל את צילה. צילה. בדיוק ההגדרה שלה. לי ים נתנה את הכינוי אימוש, ואני חושבת שאני רק אימוש של ים, ולכן אני קוראת לה יהמוש. אם הייתי צריכה לתת כינוי לים, זה היה cold-hearted bitch. גוש, שזה הכינוי שאני נתתי לה, וזה בעצם הכינוי היחיד, כי אני מחליט עליה. אפשר גם מוצרלה, כי היא נראה כמו כדור מוצרלה. It's all on you, so what you wanna do? And if you don't have a clue, not a clue, I'll tell you what to do. Come harder just because I don't like it. היא לא הציעה לי שום כינוי, אבל היא לא מפסיקה לי כל שמובי, כי ככה אשתי קוראת לי. היא חושבת שיצא לה מזה משהו, אבל לא יודע, מצטער. מותני. We don't have nicknames for each other. No. We keep it real. Obviously, boo. אבל אפשר גם אס-הול. מצד הגאווה בכל עיר אפשרי בעולם. הבן של פרננדו. מדברת הרבה על הרצון של להיות באקדמיה, אז בהצלחה עם זה. היא פשוט לא מסיקה לדבר באנגלית. כל הזמן מדברת באנגלית. American literature and the JJ's. אוכל וסקס. What is the thing that Yam cannot stop talking about? Cock. חבוב. ונביל. מה את לא מפסיקה לדבר עליו? וואי וואי וואי. אני לא אגיד מילה, אבל... In terms of things you can't stop talking about, I might have to say Ido. Ido, השותף שלה, היא כל הזמן מדברת עליך? Ido. Yeah, talk about Ido and gender stuff. זה על זה שהתחילה לעבוד במסעדה ועזבה, ועברה לעבוד בעוד מסעדה ועזבה, ושוב עברה לעבוד בעוד מסעדה, ונראה כמה זמן זה יחזיק. Yes, Rizzo Kicks, Dag Nabbit. כל פעם שמישהו אומר לי תודה, יש לי צורך ממש חזק לענות לו. No, thank you. בגלל שאני כל הזמן אומרת לה, יש לי שאלה, את כל הזמן אומרת לי, יש לי תשובה. כל שני זה, your face. מה נשמע? מה נשמע? מעניינים? How are you? Totally! Don't know if I can copy you exactly. This is A to B conversation, so be yourself out. My vagina smell is amazing. Shit, man. Oh my god, you go to Harvard. Shit, man. Nah, you silly goose. I know. Like, I told Ido to stop annoying me. Like, I don't know how many times I have to tell him. Like, what does he think? Oh, boo. Oh, she ממש קורה. When I get down, I get respect now. And when our tune drops, you know it makes your head bounce. Yeah, I move with the flow. הדבר הכי מקסים אצלך שהכי אהבתי זה שכל ערב כשהייתי חוזר מעבודה
אז הייתי נכנס הביתה, אולי הייתי צריך להגיד הני עם הום, פשוט ישר הייתי מכינה לי ארוחת ערב ומביאה את הכפכפים שלי ואת המקטרת ועושה לי מסאז' כמו כל אישה. מה שאני הכי אוהבת אצל ים זה כמובן אחוות העולות חדשות שיש בינינו. עכשיו ברצינות, באמת שאני חוזר כל ערב הביתה ופשוט הדבר הראשון זה השאלה הזאת, How was your day? ואז היינו חופרים אחד לשנייה, איך היה היום שלנו, כמובן שאת היית חופרת לי בכזאת התרגשות מהיום שלך, ואני הייתי מרוכז בטלפון שלי. זה שמצד אחד אנחנו יכולות לגמרי לרדת עליכם, כי אתם ישראלים מוסריים. זה שהיא פשוט תמיד שמחה, אין, היא נסיכה. אז הייתי מספר לך איך היום שלי, והיית ממש מקשיבה ושואלת שאלות ומתעניינת באמת. זה העניין הזה של ההתעניינות והרצון לשמוע והמקום שלך באמת להיות חברה, באמת. זה כזה שילוב של חברה ממש טובה ואחות קטנה שחוטפת מכות כל הזמן. כמובן את האנרגיות החיוביות שלה. את האנרגיות החיוביות שלה וזה שהיא תמיד עוזרת. זה שהיא תמיד מחייכת. אישה פלטונית. שלא רוצה להביא לי תינוק, ובאיזשהו מקום זה כאילו אני באישה, איך? אני אוהבת הכל בים, באמת ים, אם לא הייתי סטרייטית, הייתי מתחתנת איתך, בעצם אני לא בטוחה שאני סטרייטית, אז קשרי אליי. אהבה מאוד גדולה, והדרך שלך להיות הגוש החמוד הזה, שכאילו פשוט רוצים למעוך אותו כל הזמן. ועכשיו את בטח כזה בוכה שזה חמוד ומרגש תמיד. הדרך שלך כאילו לא להתחבא מאחורי הרגשות שלך ולהיות עצמך באמת. זה שיום, זה שאת מדהים, וכל דבר שמכינה אני אף. זה כזה, שאני הכי אוהב את זה כזה שאת תכף שמה לב את מתאים ואת קולטת כזה ישר מצבי רוח וישר איך להתייחס לאנשים. אני אוהב שים כזאת עם נשמה ענקית ומתוקה ואפשר לדבר איתה פשוט על הכל, על הכל מדברים פשוטים וכיפים וצחוקים ועד דברים רציניים. With honesty and slapping your face sometimes and getting drunk. Yeah, conversations. I like the fact that she lets me slap her ass when we hug. It becomes very, suddenly very slappy abusive thing. No, it's not abusive. Automatic kill, that is where I speak like that because I have no the way how to explain you what I feel when you talk like that. אני אוהבת את החום והלבביות שלך, את זה שיש בך נאמנות וכנות והכל באותה חשיבות, אבל הכי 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 אני אוהבת אצלך זה להתחבק איתך, ואת תחסרי לי מאוד. להיות קשובה על עצמך עד הסוף וללכת עם זה עד הסוף, למרות מה שאנשים אולי עלולים לחשוב ולהגיד, וללכת עם הקולוניאליזם שלך ופשוט לכבוש אנשים עם המשפטים המגוחכים שאת מוציאה מהפה. I like that she is very frank and she doesn't care about how the thing she said affect other people's feelings. That's not nice. Sorry. But this is very touching for me, you know, for me to come in here all the way from Germanland. זה מרגש אותי. אני חושב שאולי המשפט הכי מדהים שאמרת לי שאני פשוט לא אשכח, זה פשוט שבאת ואמרת לי יום אחד, כאילו, אני לא מבינה למה אנשים צריכים להיות רעים, פשוט הרבה יותר קל להיות טוב. וזה מה שאת, פשוט הרבה יותר קל להיות ים. You're very warm. Yeah, sense of humor. Yes, very funny. And mostly the hugs. Yes, the hugs. Very warm and squeezy hugs. I will miss the lunches we had together. I will miss the fact that she could get me drunk quite cheaply, actually. Mm. It's a combination of me being a cheap drunk and drinks being cheap. Yes, exactly. Something I love about you is how wonderfully warm and caring you are and how we can just reconnect so easily even after months or even years of not talking and not seeing each other, so. וזהו, אני חושב שזאת לא פרידה, כי בסוף אנחנו עוד נמשיך לחפור אחת לשנייה בוואטסאפ ותמשיכי לאשר לי סטטוסים. אני אשלח לך ותעני לי אחרי 12 שעות שזה לא יהיה רלוונטי, ואז אני אתעצבן ואני לא אוכל להקוט אותך. No, I just love our conversations. Energy. Yeah, energy, enthusiasm. Definitely. Openness. מלא דברים, בעיקר את הבלונד, אני חושב שהיא נורא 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 יפה.
אני אוהב את ה... אני אוהב את זה שהיא חברה מדהימה, שהיא מקשיבה, שהיא נותנת מעצמה. We will miss you till you come back. Yeah, you better come back. We'll be on the other side of the door, like dogs, waiting for you to come back. Hopefully I'll see you in the States. Yes, she will see you in the States. I can't go. Yeah, well. I'll get deported. There's always hope. I'll be there. I'll send you back on the plane. Exactly, in the little dog carrier. Yes. ואני בעיקר מאוד מאוד אתגעגע אליה. ביי, אני אוהב אותך מאוד. Glad we're going to be on the same side of the Atlantic soon. And can't wait for our paths to cross again soon. And thank you so much for showing me such a wonderful time in Israel and at Pride. You're really the consummate tour guide and I just had the most fabulous time. Lots of love, can't wait to speak to you soon. Bye. וזהו, ונגמר לי הזמן. אני אוהב אותך, ביי. We will miss you. Yes, we will. Bye bye. כפרה, אנחנו נתגעגע מאוד, אוהבים אותך מאוד, ואם תחזרי, אנחנו נשאיר לך הפתעה בביקורת הגבולות באזור אפריקה. וזהו, ואני אתגעגע, אני אוהב אותך. שקוט. מה אני חייב בים? דבר אחד? I don't know, man, she's crazy, she's something else. אוקיי? Okay?